נקרא השבת הזאת פרשת שילח לך אנשים, פרשה מפחידה, מזעזעת, כואבת, קורעת לב. נראות אנשים גדולים, גדולי עולם, שמגיעים למדרגות כל כך כל כך גדולות בעבודת השם, שאי אפשר לתאר מי זה דור דעה, דורו של משה רבנו. וזה לא סתם אנשים, כולם אנשים ראשי בני ישראל. מה? איזה נפילה, לאן האנשים האלה נופלים? פשוט מפחיד. בואו לא נקדים את המאוחר, נקרא. וידבר אדוני אל משה לאמור, שלח לך אנשים ויתורו את ארץ כנען אשר אני נותן לבני ישראל, איש אחד איש אחד למטה אבותיו תשלחו כל נסיביהם. וישלח אותם משה מדבר פרן על פי אדוני כולם אנשים ראשי בני ישראל המה. ואלה שמותם למטה ראובן שמוע בן זכור, למטה שמעון שפט בן חורי, למטה יהודה כלב בן יפונה, תהי שכר יגאל בן יוסף. טוב, אני לא אקרא את כל השמות עכשיו, אני רק אקרא בסוף. אלה שמות האנשים אשר שלח משה לתור את הארץ. ויקרא משה להושע בן נון יהושע. וישלח אותם משה לתור את ארץ כנען, ואמר עליהם עלו זה בנגב, ועליתם את הארץ, וראיתם את הארץ מהי, ואת העם היושב עליה, החזק הוא הרפה, המעט הוא עם רב, ומה הארץ אשר הוא יושב בה, הטובה היא עם רעה, ומה הערים אשר הוא יושב בהן היה במחנים ובמבצרים, ומה הארץ אשר מנה היא עם רזה, יש בה עץ עם עין, והתחזקתם ולקחתם מפרי הארץ והימים ימי ביקורי ענבים. אלה הפסוקים שפותרים את פרשת השבוע שלנו. רבותיי, עם ישראל מבקש, עם ישראל מבקש מהקדוש ברוך הוא, עם ישראל מבקש מהקדוש ברוך הוא שהם רוצים מרגלים, הם רוצים לבדוק את הארץ. תגידו, אתם רציניים? אם הקדוש ברוך הוא מבטיח לכם ארץ טובה ורחבה, מה, אתם מסופקים במשהו? אם באמת טובה, אם באמת לא טובה, מה קרה לכם? אומר המדרש, משל למה הדבר דומה? למלך שהיה לו בן יחיד, והיה המלך הזה קשרים בכל המדינות כולם, וחיפש לבנו קלה כפי מידתו, כפי ערכו של בן המלך, קלה שתהיה ממש מושלמת בכל, ביופי, בחוכמה, בתבונה, בקומה, ותהיה איזה דרדסית אחת, הכל מסודר, האוזניים במקום, אף שלה לא במצח, נורמלית. יש שיניים שלה פתאום יהיו, אני יודע מה, כמו מעבר חצייה, אחד שחור, אחד לבן, אחד זה, כמו שצריך. חכמה, טובת לב. באמת חיפש ומצא, אין דברים כאלה. מה לבנו? אמר לו, בני, צאתי לך אישה, פילה פלאות. מתי חתונה? אמר לו, אבא, אולי תראה לי אותה לפני זה, אולי, בכל זאת, אני לא יודע. אמר לו האבא, כיוון שאתה לא האמנת בי, אתן לך לראות אותה, אבל אתה לא תקבל אותה. נתן לו לראות אותה, אבל לא נתן לו אותה. אומר המדרש, זה המשל והנמשל, זה אותם אנשים שהלכו לתור את ארץ ישראל, ואותם אנשים שאמרו נשלחה לנו אנשים, זה כתוב בספר דברים, פה זה לא מופיע, בספר דברים, ותענו ותאמרו אליי, טוב הדבר, נשלחה אנשים. כל הדור הזה, רבותיי, לא ראו את ארץ ישראל. כולם נשארו, מתו במדבר, כמו שאתם יודעים, את המדבר, 40 שנה מתו, ומי שנכנס לארץ, דווקא הילדים הקטנים שהיו שם עד גיל 20 שנה. אבל עם ישראל מבקש לשלוח מרגלים. שילח לך אנשים, שילח לך לדעתך, לרצונך. אני לא אומר לך לשלוח, אבל אם אתה רוצה, תשלח, אומר הקדוש ברוך הוא למשה. עם ישראל רוצים, משה רבנו אומר שיעלה, שילחו. רבותיי, הם הולכים לתור את ארץ ישראל. נשאל מכם שאלה, ידידיי. אם אני נשלח על ידי הבורא יתברך, על ידי משה רבנו, אני צריך להיות אדם גדול. והתורה מעידה עליהם, כולם אנשים ראשי בני ישראל המה. על פי השם כולם אנשים. זה לא כמו עכשיו, אני אומר לך, מישהו בא לך, אומר לך, שמע, בואי נעשה צדיק. צדיק, אתה היית בבית שלו, נכנסת לו מתחת למיטה, ראית מה הוא עושה. מה אתה יודע, אתה איתו כל היום? בסדר, מראה עיניך, אדם יראה לעיניים והשם יראה ללבב. שהקדוש ברוך הוא אומר שהוא צדיק,
הלו, זה בלומבה, זה חותמת, בורא עולם, אמר צדיק, פה הקדוש ברוך הוא חותם עליהם. אתם יודעים לאן הם הגיעו האנשים האלה? מה היו צריכים אותם אנשים גדולים לעשות? מה? אני הולך לראות את ארץ ישראל כדי לתת לקדוש ברוך הוא להגיד לו? אתה צודק. תראו לעצמכם, אחד יושב פה, רואה את הרמב״ם? אני אומר לך, הרמב״ם צודק. מה? תראה, אתה אהבל? חזק וברוך באמת, מה הרמב״ם עושה בלעדיך? באמת, כל הכבוד. הנה, הרשב"א, אני אומר לך, הרשב"א זה אמיתי. אתה מגיע, אתה מטורף? מה על מה אתה מדבר? הנה, משה רבנו, אני אומר לך, צדק. חזק וברוך, מה משה רבנו עושה בלעדיך? אני באמת לא יודע. בורא עולם אומר שארץ טובה. מבטיח לאברהם אבינו, ארץ טובה. בורא עולם שולח אותנו לבדוק? אני צריך בתוך תוכי להתבייש. אני עושה את השליחות כי עם ישראל ביקש. אבל אני הולך בשיא ההרגשה והידיעה הברורה שוודאי זה הכי טוב. יהושע בן נון מפחד, ליבו מפרפר, הוא מרגיש שמשהו פה מריח לא טוב, הוא מרגיש שהדרך הזאת עלולה להשתבש. הוא רואה את הגישה של האנשים שיוצאים כך בלי לקבל ברכת דרך ממשה רבנו. מאיפה עלה לי יהושע בראש? ישאל אתכם שאלה, מאיפה עלה לי יהושע בראש בכלל לחשוד שיכול להיות פה משהו לא טוב? בסדר, שלחו אותנו, אללה, נלך, נסתכל, נגיד, הכל טוב, מה בעיה? יהושע בן נון, רבותיי, נער לא ימיש מתוך האוהל, קודש קודשים, אי אפשר לתאר. כשמשה רבנו היה בשמיים, הוא ישב מתחת להר, לא זזת שהוא ירד חזרה. היה דבוק ברבות שאין דברים כאלה. כל הזמן רוצה ללמוד הלכה עם משה רבנו. לא סתם זכה להיות מנהיגם של ישראל אחר משה רבנו. פני משה כפני חמה, פני יהושע כפני לבנה. זה לא בדיחה. יהושע? על מה אתה מפחד? מה אתה הולך לקבל ברכה עם משה רבנו? עצם העובדה שאני רואה שהאנשים האלה מאמינים בעצמם. והפסוק והתנא אומר, אל תאמין בעצמך עד יום מותך. איך אתם הולכים לדרך בלי לבקש תפילה, ברכה מגדול הדור, מקבל התורה, ממוסר התורה, ממשה רבנו, תברך אותנו שנצליח, תברך אותנו שלא ניפול, הם סומכים על עצמם. רבותיי, טוב כסיל, שלמה המלך אומר, חכם בעיניו כסיל טוב ממנו. אדם שאומר, אני חכם, הוא חכם בעיני עצמו, כסיל, טמבל יותר טוב ממנו. מה אתה שומר על עצמך? ואל בינתך, אל תשעין. אשרי אדם מפחד תמיד ומקשה ליבו ייפול מרעה. במה אתה סומך? על מה אתה נשען? על משענת הקנה הרצוץ? למה לא הלכתם למשה רבנו לקבל ברכה? יהושע רואה את זה, אומר, חבוב, אני חייב ללכת לקבל ברכה ממשה רבנו שאני לא הולך ליפול פה באיזה משהו. הוא יריח. משה רבנו מוסיף לו עוד יוד, לא סתם. יהושע, יא יושיעך מעצת מרגלים. פחד. כלב בן יפונה נמצא עם, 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 עם אותו מיטה משלחת. גם הוא לא היה אצל משה רבנו, אבל באמצע הדרך הוא קלט, מה עשיתי? יהושע הלך, קיבל ברכה ואני לא. והוא כבר שומע את הלחשושים בדרך שהם נשמעים לא טוב. ומה הוא עשה? ועבדי כלב עקב היתה רוח אחרת עמו. איזה רוח? הוא הלך להשתתח בקברי אבות ויבוא עד חברון. לאן הלך? הלך לחברון לקברי אבות ובכה ובכה ובכה. אבות קדושים תתפללו עליי שלא אפול. שתי אנשים ששרדו את הדרך הזאת, את התופת הזאת. 12 מרגלים הלכו, 10 חזרו רשעים, 2 נשארו צדיקים. מי הם? ניחוש קל. יהושע שקיבל ברכה וכלב שבכה על קברי אבות. שמעתם? יהושע שקיבל ברכה וכלב, מה עם כל העשרה? והאנשים הוציאי דיבת הארץ רעה מתו במגפה רעה לפני השם. איך מתו? לשונם יצאה עד טבורם, תולעים יצאו להם מהטבור עד ללשון ואכלו אותם. זה היה המוות שלהם. למה דווקא לשון? דיברו לשון הרע על ארץ ישראל. למה דווקא טבור? ארץ ישראל היא טבורו של עולם. וככה מתו, איבדו את כל העולם שלהם. רבותיי, אני שואל, המרגלים יצאו לדרך קשה, לדרך מסוכנת, מפותלת, דרך עם כל מיני בעיות שיכולים לחזור משם בצורה לא טובה כמו שהם חזרו. 2 חזרו טוב, 10 לא טוב.
האם זה לא מדגים לכם קצת? זה לא קצת מזכיר לנו משהו? שכולנו עשינו מסלול גדול מהשמיים ועד לארץ, השם הוריד את הנשמה מלמעלה לכאן כדי לעשות מסלול. יש כאלה רבותיי שטועים במסלול ולא מגיעים לשום מקום, אין להם שום חוף מבטחים, כל ימיהם הם נגד בורא עולם. הם אוכלים זה נגד בורא עולם, כי הם לא מברכים, אוכלים דברים שאינם כשרים. הם חיים בשבת נגד השבת, הם לא מניחים תפילין, נקראים כרכפתא דלמנא. לא חלילה, אינני, אני מת על אלה, אל תקטרג. לא, אינני מקטרג, אני בא לקטלג. לקטלג את עצמנו. איפה אתה חושב שאתה מונח? לא אותך אני מקטלג, אתה תקטלג את עצמך. באיזה רמה אני נמצא? האם אני באמת הולך במסלול הנכון, או שמה אני נופל? ואם אני נופל, למה אני נופל? למה הצדיקים הצליחו? ולמה אני לא בשורה של הצדיקים? תשובה פשוטה. או שהצדיקים הללו התפללו להשם בכל ליבם, או שכל הזדמנות שהייתה להם ביקשו ברכה מגדולי ישראל. כי הם כל הזמן פחדו שהם לא יפלו בדרך. אשרי אדם מפחד תמיד, או מקשה ליבו יפול ברעה. רבותיי, מי שמפחד זה גבר. לא מפחד מהעולם הזה. הגמרא אומרת מסכת ברכות, מי שמפחד בעולם הזה מכל מיני דברים. אמרה מספרת שחכם אחד היה הולך עם התלמיד שלו וראה אותו שהוא מפחד. אמר לו, למה אתה מפחד? חטאת, מה אתה חוטא? שנאמר פחדו חטאים בציון. מה אתה פוחד? אומרת הגמרא, מקשה הגמרא שמה. והיה כתיב אשרי אדם מפחד תמיד. עונה הגמרא, הוא בדברי תורה כתיב. אתה יודע מה צריך לפחד? על דברי תורה. שלא נבוש ולא נקלם ולא נקשה לעולם פחד. שם תפחד. בעולם הזה מי תפחד? מי? השם לי לא יראה מה יעשה לי אדם. מי שיכול לעשות לך משהו בעולם הזה? אל תתבלבל, אין אחד כזה. יש רק אחד, הוא יש לו מלא שליחים, הרבה שלוחים למקום. אבל אתה צריך לפחד שהיצר הרע לא ינשך אותך. ואתה ישן לו והוא ער לך, ותדע לך כל היום הוא חושב איך להחטיא אותך. ואם אתה לא תהיה ערני, אתה הולך להתרסק. רבותיי, אנחנו חייבים להבין את זה. שאת העולם הזה לעבור זה הרבה יותר קשה מלעבור את המסלול של המרגלים. שם זה היה מסלול של 40 יום. אצלנו זה מסלול של שנים. אדם היה 30 שנה צדיק, 40 שנה צדיק. יש לו איזה ערבות, איזה ביטחון? אין לו ביטחון. אל תאמין בעצמך עד יום מותך. תוכל להיות יוחנן, הגמרא אומרת, אל תאמין בעצמך עד יום מותך, שהרי יוחנן כהן גדול. רבותיי, אם יש ספר השיאים של גינס, וכל אחד כתוב על השיא שהוא עשה. פעם עשו שיא שעשו פיצה בקוטר של 80 מטר. חזק וברוך. איזה יופי, אשרי עם ישראל. עשו פיצה 80 מטר. פיצה מקפיצה. חזק וברוך. נו, מה נהיה? מלא קטשופ בתפוח אדמה, ואני לא יודע מה היה בפנים. מעניין את הסבתא שלי. רבותיי, יוחנן כהן גדול היה ספר השיאים של גינס. כהן גדול שנכנס ביום הכיפורים לקודש הקודשים זו סכנה גדולה. אם כשהוא נכנס למקום הזה הוא מערער מחשבה אחת חיצונית, הוא מת. מי יוציא אותו? אי אפשר להוציא אותו, מי שכנס גם יעוד. מי יכול להיכנס שם? זר הקרב יומת. היו קושרים לו שלשלת לרגל, שרשרת ברזל, שאם רואים שהוא לא יוצא, כולם היו רועדים בחוץ. עם ישראל כולם בחוץ רועדים, הכהן יצא, לא יצא, אימא, הוא שוק שהוא לא מת. ויום טוב היה עושה לאוהביו בצאתו בשלום מן הקודש. יום טוב, עושה סעודה גדולה. יצאתי חי! יצאתי חי! רבותיי, חנן כהן גדול היה ספר השיאים של גינס. 80 שנה נכנס, יצא, נכנס, יצא. 80 שנה, 80 כיפורים. ובסוף לא מת עד שנעשה צדוקי. אתה יודע מה זה צדוקי? זה אחד שלא מאמין בתורה שבכתב. בעל פה, רק בתורה שבכתב. כשאנחנו צריכים להבין את זה, רבנו הארי מסביר את זה אחרת לגמרי, היה איש גדול, הוא הסביר באמת מה הוא עשה, לא ניכנס לזה, אבל וואו, וואו, תראה לאן אתה יכול לנסוק, ובשנייה אחת, מלמעלה ועד למטה, חטא העגל, תראו איזה מעלה עם ישראל הגיע, אני אמרתי, אלוהים אתם ובני עליון כולכם, חטאתם אכן כאדם תמותונו ככה דסרים תיפולו, בום, מלמעלה ועד למטה. יש למישהו איזה ערובה בעולם הזה להגיד, וואלה, אני חזק. אני איתן. אתם יודעים, פעם היה הרב אליהו לופיאן עליו בשלום. הוא היה ראש ישיבה גדול. ותלמיד אחד בא אצלו, אמר לו הרב, בישיבה. אמר לו הרב, דבר איתכם בימיהם. זה היה 80 שנה.
משהו כזה. אמרנו, הרב, 80 שנה, אתם יודעים מה היה, איזה עולם צנוע היה. העולם היה צנוע, אפילו חילונים היו צנועים. כשאני הייתי ילד, אנשים חילוניות, הם הולכים לשאות עד פה, מה זאת אומרת? מה שהיום? מי היה מאמין שיש דברים כאלה? היו מתביישים. הייתה בושה. אז הוא בא לרב לופיאן ואומר לו, הרב, יש לי היום, הוא בחור שיבה בישיבה, ואומר לו, הרב, אני רוצה ללכת לחתונה, יש לי חתונה של בני דודים. אז הוא אמר לו, טוב, איפה החתונה? אז הוא אמר לו, באולם זה וזה. הוא אמר לו, זה חתונה מעורבת או נפרדת? אמר לו, זה הם חילונים, זה נפרדת, זה מעורבת. אמר לו, ואתה רוצה ללכת לשם. אמר לו, כן. אתה תחזיק מעמד שם. אמר לו, כן. אני בחור חזק. אמר לו, הרב אליהו לופיאן, עליו ושלום, תראה, אני זקן כבר. יותר מגיל 80. ועיוור בעין אחת, הוא עיוור בעין אחת. בכל פעם שאני יוצא לרחוב אני רועד, שאני לא אקשל. ואתה בחור צעיר בן 17, ספר לי שאתה בחור חזק, תראה, או שאתה שקרן, או שאתה חולה, שתלך רופא להיבדק. אחד משניים. אין גיבורים, אתה מבלבל לי את המוח. סוף פרשת שבוע, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחרי. עיניים, בום, ראית? נפלת. שנייה אחת, בום, אדם מקבל פצצה ומאבד את הכל. אתה מאבד את הזהות שלך. הבטן שלך מתחילה לרעוד. איך אמר לי פעם מישהו? תשאלו, תגיד לי, מה אתה נורמלי את זה? מה אתה עושה? מה אתה מסתובב לי עם נשים כל יום? אתה בן אדם נורמלי? תגיד, אתה רוצה, איך אתה רוצה שיתגנו אותך? ואיזה סושי, מה אתה רוצה שעשו ממך? אני כבוד הרב, תתחתן! מה אתה הרב, אני צריך פרפרים בבטן. אמרתי לך שם ישים לך דבורים בבטן, לא פרפרים, יא משוגע. הוא רוצה פרפרים, הוא רוצה. אנשים לא נורמליים. הם חושבים שהם משחקים עם חברים שלהם. הלו. ולא תטור אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. אין לך בעיה עם הריגושים, יש לך בעיה עם העיניים שלך. תדע לך, אם אתה היית שומר עיניים והיית מסתכל כאן לשתך, היא תמיד הייתה בשבילך הכי יפה בעולם. הבעיה מתחילה שראית מישהי אחרת. סגור אותה. מה אתה פרוץ? מה אתה כל היום מחפש? עיניים שלך כמו וישירים עובדות. ימין ושמאל תפרוץ לי ואת השם תארץ? היה. רבותיי, אשרי האדם מפחד תמיד. אני חזק? מי חזק? אין חזקים, רבותיי. אין חזקים. אין גיבורים, אין כלום. אין אפוטרופוס לעריות. אין. אין שם גיבורים. תהיה, לא יודע איך יקראו לך, ותהיה רב הכי גדול. אתה טיפול. אתה תתרסק. צריכים כל הזמן, רבותיי, שאנחנו מצאים בעולם הזה, זה לא 40 יום להיות מרגל. זה להיות מרגל 70, 80, 90, וכל יום שאתה נמצא פה זה סכנת נפשות. תדע לך. כל יום שאתה בעולם זה סכנת נפשות. מצד אחד רווח עצום, מצד שני סכנה גדולה. איך נצליח? איך מנצחים? איך ניצולים? צריכים להתפלל. אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול לו. צריך תפילה. צריך ברכות מצדיקים. אשרי אדם מפחד תמיד, תמיד תפחד, תלמד מוסר. תבוא לשיעור מוסר, תקשיב באוזניים שלך, אח שלי. תקשיב באוזניים שלך, שב, תלמד מוסר, שב, תקשיב. דברי חכמים כדרבונות וכמסמרות נטועים. אוזן שומעת תוכחת חיים בקרב חכמים תלין. אוזן שרוצה באמת לשמוע תוכחת חיים, תבוא להלין בקרב חכמים. איש ואישה, ילד וילדה, זקן, זקנה, לא משנה איזה גיל אתה, כולם חייבים מוסר. כל אחד במקומו הוא. האיש צריך לשמור את שלו והאישה את שלה. אישה, מה יש לך לשמור, גברת? שמור על עניין של צניעות? לא להכשיל את הרבים? את הולכת ברחוב וצריכה ללכת בצורה צנועה? צריכה ללכת ולהמריד את כל העולם על השם יתברך? יש לך מושג? אותה אני אומר לכם, אין פה רוע לב. יש פה תמימות שגובלת בטיפשות. שנשים לא מבינות מה הן עושות לגברים. אין להם מושג. היא בטוחה שהיא יפה וזה איזה יופי. זה לא איזה יופי. כשהגבר מסתכל עלייך הוא מאבד את הצפון שלו. את לא מבינה מה את עושה כשאת הולכת ברחוב והגבר מסתכל עלייך. שרפת לו את היום, יכול להיות שהרסת לו את השלום בית שלו, הרסת לו את החיים שלו. מה את עושה?
אני אומר לכם רבותיי, אם לאישה הייתה קצת מודעות מה גורמת לגבר בגולגולת שעובר לו שם בפנים, היא הייתה חושבת 700 פעם איך להתלבש. אבל לא חשוב. גוף שלי ברשותי, גוף שלך ברשותך? הגוף שלך ברשותך? למה את יכולה להחליט אם יהיה לך מחלה או לא יהיה לך מחלה? אם תקומי בבוקר או לא תקומי, איזה רשותך? הכל ברשותו של השם יתברך. אם בורא עולם לא היה רחמן, רבותיי, בן אדם חוטא במקום מת. אבל השם לא נוהג איתנו כך, חס ושלום. ורחמיו על כל מעשיו, מאריך הפה וגבי דילה, הוא רחמן. אבל למה? למה צריך לגרום צער לבני אדם, להכשיל את האחרים? יש לך מושג כמה את יכולה לשלם על זה? יש למישהו מושג לנסות רק לחשוב כמה אפשר לשלם על החטאת הרבים? הרי אין דבר יותר נורא מזה. אדם שחוטא לעצמו בר מינן זה נורא והיום, אבל עדיין זהו בעצמו. אבל אתה מחטיא אחרים? חוטא ומחטיא? אומר הרמב״ם, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. מה אתה עושה? מה אתה עושה? מה את עושה? מה יש לכם כתפיים כאלה רחבות? מה אנחנו עושים? כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, שלעבור את העולם הזה בשלום חייבים הרבה תפילה. כי הניסיונות הם קשים. היום בדור הזה, זה קשה מנסור. זה מטורף. כמעט אין רגע בלא פגע. כל יציאה לרחוב, כל כניסה, אפילו לפעמים מבקר בבית חברים, בבית משפחה, תמונות, פתאום טלוויזיה עובדת, פתאום איזה תמונה צפה לך, שורף לך איתך את כל הקופסה, את כל המוח. מה? כל רגע, אין רגע ללא פגע, הכל כל כך מסובך. אבל רבותיי, אשרי אותו אדם. מה כתוב שם? אשרי איש ירא את אדוני ובמצוותיו חפץ מאוד. שתי דברים נאמרו פה. ירא את השם זה על עבירות. מצוותיו חפץ מאוד זה עשיית המצוות. אומרים חז"ל, מה זה אשרי איש? עוד פעם אתם שוביניסטים. עוד מעט תבוא הילד שקד. אל תכתוב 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 אתה, תכתבו אתם, תכתבו אתן, תכתבו... איך היא לעזה? מה את בבלת המוח? מה עשית בחיים שלך מצד גאווה? נתת לאנשים להתחתן עם כלבים? לאיזה התחתן עם איש? מה עשית? אישה שהתחתנה עם דולפין? מה עשית בחיים שלך? איש עם איש, אישה עם אישה? מה עשית בחיים שלך? זה הדוגמה שלנו? עזבו את זה! מה יש מאחרי כל הסיפורים שלהם? מה הם יודעים לעשות בחיים שלהם חוץ מלעשות רע? חוץ מלקלקל ולהשחית כל חלקה טובה שקשורה לעולם תקין? קשורה לעולם תקין? עולם ישר? מי לא מבין שאיש מתחתן עם אישה ואישה עם איש? מי לא מבין שאין מקום לדבר המכוער הזה? מי לא מבין את זה? אז מה זה, מה זה אשרי, אשרי איש ירא את השם ובמצוותיו חפץ מאוד? איש ולא אישה? שואלים חז"ל. מה, אשרי איש ולא אשרי אישה? אומרים חז"ל, לא. אשרי איש ירא את אדוני ובמצוותיו חפץ מאוד. אשרי מי שבעודו איש, כשהוא צעיר וחזק, ואז הוא ירא את השם. לא כשהוא צעיר הוא חוגג, ואחרי שהוא מזדקן אומר, אלא בוא נחזור בתשובה. לא! שכוחו במותניו, שהוא יכול לחתור, הוא בולם את עצמו. אשרי! אדם המאושר בעולם הבא, איזה שכר גדול, אין שכרו איתו ופעולתו לפניו. ובמצוותיו חפץ מאוד, גם בקשיים של המצוות הוא לא מוותר. אנחנו מתרצים לעצמנו 800,000 תירוצים למה כן מותר לי לעשות עבירה. תעצור שנייה, התירוץ הזה קביל בבית המשפט בעולם הבא? לא, התשובה היא לא. חד משמעית. אז למי אתה מתרץ את התירוץ? למצפון שלך? וכי חשבת שהמצפון ישפוט אותך לעולם הבא? מולך עומד מלך הכבוד, מלך האמת, חותמו של הקדוש ברוך הוא, שם אין משחקים, לא לפניו חנף יבוא, המשפט יהיה חורץ, מצד לצד. הרב אורי זוהר הבין את זה טוב, ובשביל זה הוא היה פנאט. כדי להצליח בדין צריך להיות פנאט. אתה יודע מה זה פנאט? פנאט זה איש אמת. אל תהיה פנאטי! מה זה אל תהיה פנאטי? זה כתוב שולחן ערוך. לא משנה! יש מציאות שאני אבוא מחר לפקידה שאני אעשה קניות ואני אגיד לה, את תהיי פנאטית? מה זה 980? 900! פנאטית? 980? כן, 900, יאללה, שתקי. לא רק שתעבוד 980, אני אגיד לך גם 989 ו-30 אגורות, ידידי. גם את ה-30 אגורות אתה תשלם. ואם לא, ביטחון! לא רוצה לשלם 30 אגורות. אדוני, תשאיר את העגלה פה וצא החוצה. בשביל 30 אגורות? גם בשביל 10 אגורות.
הוא הופך חוצה. אנשים לא מבינים. כשאתה בא לקנות את זה לפקידה, וחסר 30 אגורות, זה לא כסף של הסופר, זה הכסף של הפקידה. היא סופרת, בסוף מורידים לה את זה. אז תאר לך 10 אנשים, כל אחד 30 אגורות, כבר הלך ל-3 שקל. תאר לך שזה נהיה 100 איש, שכן אומרים, מי זה קמצן? מה זה זה קמצן? אדוני, זה המחיה שלו. גם ככה לא נותנים לאכול היום במדינה הזאת. אוכלים לך את הראש. השם ישליט עלינו אנשים, ירחם השם. זה הגזירה שלנו. בזמן המשיח כתוב שפרוטה תכלה מן הכיס. כל העולה יותר זול מדלק. המצב הוא קטסטרופלי. וזה הולך ועולה, וזה ברוך השם, הם מוסיפים והולכים, כמו בנרות חנוכה. מוסיף והולך, זה ירחו מחיל אל חיל. זה מעליל בקודש, והם בעלים בתומה עם מעלים הרשעים האלה. איזה מצב. תראה אנשים ברחוב, איזה מדינה, פוח. אומר לך, אי אפשר לחיות פה. כשאנשים שומעים אותם, ואללה, אני עובר לחול. מה יהיה בחול? מה שם, ירד לך מן? אולי המן ירד עליך. תגיד לי, מה אתה מדרוב? אם השם רוצה לפרנס אותך, יש הבדל פה או שם. אין מעצור להשם להושיע ברב ובמעט. אם מגיע לך פרנסה, יגיד לך גם בארץ ישראל עם כל הגזירות. ואם לא מגיע לך, אח שלי, תלך לזימבבואה, ואין לך מה לאכול. אז מה אתה מבלבל את המוח? לא להיכנס לשטויות. אבל דבר אחד אנחנו צריכים להיות חדורי מטרה. חדורי מטרה, ולא לוותר. אני רוצה להגיע לעולם הבא שלם, כמו שהרב אורי זוהר, זה מה שחרט על דגלו. הרב שטיינמן עליו השלום, חרט על דגלו. כל הזמן הוא אומר, מה אני אעשה בעולם הבא? הרב שטיינמן, מה אני אעשה בעולם הבא? מה הוא יעשה? אם הוא אמר, מה אני אעשה, מה אנחנו נגיד? אם בארזים נפלה של הבד, מה יאמרו יזובי הקיר? אתם יודעים, פעם, יש כאלה בעלי תשובה שהם חוזרים מתשובה, הם לא יודעים כל כך טוב את מאמרי חז"ל. אז פעם היה פה אחד מהחברים שהיה מגיע לשיעורים בימי שלישי. אז הוא אומר לי, כבוד הרב, אם בארזים נפלה שלכת, מה יגידו הזבובים שעל הקיר? אמרתי לו, חזק וברוך, זה מאמר שעוד לא נכתב, שכוח. מה יגידו הזבובים על הקיר? מה הם צריכים להגיד? לא צריכים לדבר. בארזים נפלה שלכת, זה אש. אזובי קיר משרפים, מתקלים בשנייה. זאת אומרת, רבותיי, שכדאי להיות חכמים. וחז"ל אומרים לנו על הפסוק, על כן יאמרו המושלים, בואו חשבון, תיבנה ותיכונן עיר סיחון. מה זה הפסוק הזה? מה זה הפסוק הזה? הפסוק הזה מדבר על סיחון ואוג, על המלחמה. חז"ל לומדים מזה משהו שמלמד אותנו לחיים. בתורה אין פסוק סתם, כל פסוק ניתן גם לדרשה. דרש, רמז, פשט, פשט וסוד. התורה שלנו היא פרדש, פשט, רמז, דרש, סוד. יש פשט ויש רמז. מה הרמז? חז"ל, על כן יאמרו המושלים, אלו המושלים ביצרם. מי זה מושלים? מושל ביצר שלו. אני מושל על היצר, לא הוא מושל עליי. אני מחזיק את המושכות של הסוס, לא הסוס רוכב עליי, מחליט לאן ללכת. אני, אויסה, אויסה, ימינה, ימינה, שמאלה, שמאלה, אחורה, אחורה. אני בעל הבית, לעצור, לעצור. סוס ישלוט על רוחבו? אוי ואבוי. זה אבדון. על כן יאמרו המושלים, מי זה מושלים? מושלים ביצרם. היצר הרע שלהם הם מושלים בו, לא הוא מושל בהם. מה זה יאמרו המושלים? מה הם יאמרו? בואו חשבון. מה זה בואו חשבון? בואו ונחשוב חשבונו של עולם. מה זה חשבונו של עולם? מדד הדאו ג'ונס? מדד תל אביב 100? מי זה? זה נשאר פה. אף אחד לא לוקח איתו שקל לעולם הבא. כלום. תכריכים זה בגדים בלי כיסים. אפילו לקחת טלפון לקשר הביתה לא מרשים. אין כלום. הולכים, שמים אותך בתוך הבור, סוגרים עם אבנים, שמים אחר כך גם חול שלא תברח שתי כיסויים, והולכים. אח שלי, זהו. מה נשאר? תורה, מצוות ומעשים טובים בלבד. על כן יאמרו המושלים ביצרם, בואו חשבון, בואו ונחשוב חשבונו של עולם. הפסד מצווה כנגד שכרה, ושכר עבירה כנגד הפסדה. מה זה אומר? הפסד מצווה כנגד שכרה. אם אני אפסיד את המצווה, ואני אלך ליהנות שם, כנגד השכר של המצווה. כמה זה שכר מצווה ידידיי? שכר מצווה בעל מלכה. זאת אומרת, מה זה ליקה? אין אפשרות לשלם פה בעולם הזה. למה?
כי העולם הזה כל כך גדול וענק, וגם אם אני אמלא את כולו באוצרות ואתן לך, זה עדיין נקרא עוול לתת לך אותו. זה לא מספיק לשלם על מצווה. למה? כי מצווה זה רוחני. העולם הזה זה גשמי. גשם, גשמי, עובר, רוחני, קיים לנצח. מי שנתן לחבר שלו משהו מצחי, כנגד משהו שהוא קלה ונפסד, זה עוול. אין אמונה ואין עוול צדיק וישר. ופעם מישהו אמר לי, כבוד הרב, באמא שלי, וואלה באמא שלי כבוד הרב, הנה אני מוכן, מה, לידך, הנה אתה הרב, אני לידך. אמרתי לו, כן, מה? אני מוכן, אתה אומר כל מצווה, אפילו הגמרא אומרת, כפל החרימון רכתך, מה זה? אפילו רכנים שבעם ישראל מלאים מצוות כרימון. אז גם לי יש מצוות. אני הנחתי תפילין פעם בבר מצווה של החתן, של החתן בר מצווה של דוד שלי, הגעתי לבית כנסת, פעם עצר אותי חבדניק, מסכן, הוא יכול לספור כמה פעמים מניח תפילין. כמו שאניח כל יום, מסכן, הוא סופר אותה. וגם פעם השתמתי מיליון במנחה, פעם בערבית, פעם בשחרית, הייתי בזה ושמרתי פה ונתתי צדקה, יש לי מצוות, בטח, שריך. הנה אני לידך אומר לך הרב, אתה אומר שאי אפשר לשלם על המצווה בעולם הזה. הנה אני מחליט ואני מביע את דעתי ואני נותן הסכמה לידך הרב. אני מוכן לפרוט מצווה אחת, אתה אומר כל העולם לא מספיק, תן לי רק 5 מיליון שקל, וואלה אם זה מיישר לי את הגב. הנה אני מוכן, מה אתה רוצה, לא טוב? מה, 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 מה הטענה? אתה אומר לי שזה לא מתאים. אני מסכים, מה אכפת לך? מה אכפת לקדוש ברוך הוא? אני בא נותן את זה, אחר כך שאני אראה שיקס, מה אכפת לך? אמרתי לו, ידידי, תקשיב טוב. שמו איזה משל, יצא לי בסייעתא דשמיא. אמרתי לו, תגיד לי, תאר לעצמך שילד הולך לגן בבוקר או לבית ספר. ילד בן 6, 7, והוא רואה שהשעה 7:30. בית ספר נפתח, מתחילים כיתה 8. יש לו זמן. אמר יאללה, שם את התיק בצד, בדיוק בדרך ליד המרחק 5 דקות הליכה בין הגינה הציבורית הגדולה עם כל המתקנים לבית הספר. הוא הולך, יושב בארגז חול, משחק, עושה ארמונות בחול, משחק בנדנדה, כשהגיע לחול לשחק, עושה ככה, מצא יעלום כזה. שווי האמיתי שלו, $5 מיליון. אבל ילד לא מבין ביעלומים, הוא בטוח שזה ג'ולה, שם אותה בכיס. לא התייחס אליה יותר מדי והלך לבית הספר. בחזור מבית הספר, מי שזוכר, כשאני הייתי ילד לפחות זה היה ככה. היום הילדים לא ככה, היום הילדים לא מעריכים כלום. היום אתה נותן לו בפלה, מסתכל עליך ככה, כאילו נפלת מהירח, כאילו מה הבאת לי, אתה מסתלבט? אנחנו היינו ילדים, מישהו מביא לי בפלה, הייתי מוכן לחבק אותו שבועיים. אתה רואה, בפלה, סוכריה, העולם היה, הכל היה יקר, הכל היה שווה, הייתי, בפלה. הייתי מסתכל עליו כמו על אליהו הנביא, זה היה מושיע זה. זה הביא לי בפלה פעם, אתה לא שוכח אותו בחיים שלך. בפלה, וואו. מקופלת? אתה מוכן שיקפל אותך כשיביא לך אחד כזה. מה זה, אתם משוגעים? איזה עולם היה? בקבוק קולה. אז לא, היה קוקה קולה רק מהזכוכית, היה את הקטנים, מי שמקבל כזה בקבוק קר, זה סגן של המשיע. אני זוכר ילדים בשכונה, אנחנו היינו עניים, הייתי בשכונה כולם אשכנזים, מדושני עונג, כולם עשירים. היו מבאים עם אופניים, אני לא אשכח פעם בזמנו, שמי שהיה לו אופניים כשהיינו ילדים, היה מיליונרים. היה פעם מזמנו שאני זוכר, פני רלי צ'ופר, מי שזוכר אותם, היה גלגל אחד גדול מאחור, אחד קטן מקדימה, כיסא בננה מאחורה, הילוכים פה, אתה בטוח שהוא קיבל עולמו בחייו. צבע סגול בדרך כלל, מסתכלים עליהם ככה. היה יוצא עיניים מאחורים, תן לי סיבוב. לא! שירי! מי? הכל היה כזה בעל ערך. מי שזוכר, כשאנחנו היינו ילדים, היו חסים מקיוס רק מי שיסתכל. וואו. מסתכלים ומתגרים. מה היינו משגעים את המוכר? כמה זה עולה? שקל. כמה זה עולה? זה 20 אגורות. ילד! יש לך כזה? לא, עובר פה! זה מתעבור. ככה היה כל הזמן. זמנו היה מסטיק עגול, מסקי צ'פיס, אתם זוכרים את זה? היה קופסאות ומוציא, היה בפלות מן גדולים, לבד, ככה, בודדות, בלי כיסוי, בלי כלום, בלי חיבור, בלי פירוד, כך תוכל. היה עולם אחר, מי שייחס למכולת זה היה, היה אווירה אחרת, זה היה כלום, היה כל... אין ערך לכלום. בקיצור, הילד הזה חוזר מהבית ספר, הוא נכנס לחנות מכולת, כמו שאנחנו מסתכלים, הוא מסתכל, כמה זה עולה, כמה זה עולה, תגידי, מה זה, ארקציק שוקו בו? בוא בוא בוא, זה מה זה, זה מה... ילד! מה אתה? יש לך כסף? אין לי כסף, עוף החוצה! פתאום הילד נזכר, אומר לו, רגע, רגע, שנייה, שנייה, מה שנייה? יש לך כסף או אין לך?
תביא לי, אני מצאתי את הג'ולה הזאת היום בבוקר, אולי אתה מוכן לתת לי בשביל זה איזה ממתק. הבן אדם הזה לא היה פרייר, פעם עבד ביהלומים, משפחה של יהלומים. הוא קלט שלילד הזה יש ביד $5 מיליון, לא פחות ולא יותר. כן, אני מוכן. מה אתה מוכן? ויומר ממוכן זה המן. אני מוכן. מה אתה מוכן? עליי! אני אביא לך, בוא תראה מה אני אביא לך. אבל אתה תראו איזה גבר הוא יצא. להלך לאוטו ולקח לו. חבילה שלמה של שוקובו, חבילה שלמה שוקו בננה, חבילה שלמה של קרנץ', חבילה שלמה, כל השמות של הארטיקים שאתם מתגיעים, חבילה שלמה של הארטיק, קוראים לזה? גומי גם! פשטבא, שבו לאן. גומי גם, זה צריך להיות מה זה בא לרבות, הגם הזה, זה בא לרבות. גומי גם, ומביא לו ושם לו. מביא לו, אני יודע מה, אגוזי של אליט, מהמקפיא גם כן, כאלה. ובקיצר מביא לו ובאף לו, מפוצץ אותו, מעלה לו הביתה. ההורים שואלים, היי היי. שור, מה זה, מה קרה? חר אינשאלל, מה זה? אבא, איזה בן אדם טוב, הבאתי לו ג'ולה. תראה מה הביא לי. אחרי שהוא הולך, איזה ג'ולה הבאת, לא? ממתי ג'ולה, מה זה היה, פרפרית? מה זה היה, ג'ולה יפנית? מה זה היה? מה זה היה? לא, אבא, זה היה ג'ולה כזאת, היא נוצצת. נוצצת, איפה זה? לא מצאתי. אבא מתחיל לחשוד שמשהו פה מסריח. ניגש לבן אדם, תגיד לי, מה היה העסקה? אבי מלכה ואבי עסקה. איזה עסקה הייתה פה? תראה, הילד שלך הבא, הביא לי... מה הביא לך? איזה אבן! אבן? מתי על אבן נותנים כל כך הרבה דברים? כנראה שזה הייתה אבן שמצא חן ביניך, מה היה כל כך יפה באבן? לא, אפשר לראות את האבן? הוא מוציא את האבן, האבא הולך, בודק את האבן, $5 מיליון. תגיד לי, אתה יודע שאתה גנב? מה גנב? הילד שלך הסכים. זה טענה או לא טענה? אם הולכים לבית משפט, מה עושים לבן אדם הזה? הוא יושב מאחורי סורג ובריח כמו שודד. למה? הילד הסכים. ילד לא יודע לעשות עסקים. ילד לא מבין מה זה יהלום, ילד לא מבין מה זה $5 מיליון. ילד בטוח, הבאת לו 10 ארטיקים, אחלה עסקה. הוא לא מבין שהוא נפל. רבותיי, אם אדם בעולם הזה חי כמו ילד וחושב שמצווה זה בדיחה, אני מוכן את $5 מיליון. תגיד לי, אתה ילד, ואם השם ייתן לך את מה שאתה רוצה, אמרתי לו, זה נקרא אל אמונה ואין עוול? זה עוול! איך יסכים לעשות עסקה עם שוטה? אם טיפש שאינו מבין כלום מהחיים שלו, כשאתה תעלה לשמיים ותראה מה זה הערך של מצווה אחת, אתה תקרא את הבגדים שלך, למה לא קיימת עוד? אנחנו משחקים כאילו אנחנו חברים של... הלו! מתים בסוף. תקשיב לי טוב בן אדם, תעצור שנייה, עם כל כמה שזה משגע אותך, מתים בסוף. עוד פעם אני חוזר, מתים בסוף. אף אחד לא יישאר פה, אני מבטיח לכם. מי שישאר פה, יקבל מה שהוא רוצה. הוא יקבל, ביבי. אף אחד נשאר פה. דוד המלך אומר, מגבר יחיה ולא יראה מוות. ראיתם פעם את הגבר הזה? הם מראים לך איזה אחד בסין, איזה סיני אחד עם שערות שנראות, הזקן שלו נראה כמו מקרונים, ואומרים, זה בן 120, כולם, מה זה 120, אח שלי? מה זה בן 120? אתם יודעים? בזמן של נוח, מי שהיה מת בגיל 100, היו כותבים במודעות רחוב, מת בדמי ימיו. מסכן, היה צעיר, לא הספיק לראות כלום בחיים שלו. בן 100? והנער בן 100 שנה ימות, כך כתוב בפסוק. בגיל 100 מי שהיה מת, אומרים, ילד, ילד. היום תגיד אחד בן 100, ילד, ראה איזה ילד. מה ילד? זה גודל על המעציצים כבר. מה ילד? אתה נורמלי, זה יער. זה ילד? אתה השתגעת? בן 100 התחיל את החיים. למה? תוחלת החיים הייתה 900 שנה, 800 שנה. אוקיי, אז 100 שנה זה כמו 10 שנים. ילד בן 10, תעשו חשבון היום. ילד בן 10, בן אדם בן 80, 800 שנה, 900 שנה, מת בגיל 90, 10 זה 100, לא? יחס, יחס, כן. אתם מבינים על מה אני מדבר? ואנחנו חיים פה בעולם הזה אולי 70 שנה ויש כאלה שאת החצי השני של החיים הם מעדיפים לא לראות. הרוב צרות שהם עוברים, מחלות, זה, זה, אייה. מה כבר יש באמת לחיות בעולם הזה רגעים של נחת שאתה יכול להגיד לעצמך, נו. זה נראה לכם תוחלת חיים, זה נראה לכם מטרה? לבוא לפה בשביל זה? מה תעשה עם כסף? מה תאכל עם 2 מזלגות? תשען על 2 מיטות? מה בדיוק תעשה? תחזיק 2 מכוניות, תחז על גז על 2, תשע ככה? מה אתה עושה? תספר לי, המבול. מה? מה אתה חושב לעשות? אני אקנה טסלה? מה אני אקנה טסלה? נו ו?
מה זה, מה, מה, תעוף באוויר? ואם תעוף באוויר גם, מה יהיה? אני צריך לחשוב כנפיים של נשר, נו. מה יהיה? לא תמות בסוף? נצח! הבנת מה אמרתי לך? נצח! לא נגמר, לא נגמר. המשך, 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 המשך. על כן יאמרו המושלים, בואו חשבון, רבותיי, בואו חשבון, בואו נחשב חשבונו של עולם. אדם חי פה בעולם הזה בלי חשבון, טיפש. זה שאתה חי בלי חשבון זה לא גבר. אשלי, לא דופקים חשבון. שאנשים לא דופקים חשבון. נוסעים בכביש איך שבא להם. אתם יודעים, אתם מתחילים לעשות חשבון, שמקבלים דוח, שפתאום עוצרים אותם. הופה, הוא מתחיל לחשוב, בואי נראה איזה חמור אני, למה לא חשבתי? הוא חונה איפה שבא לו, בום, חוטף דוח, למה חניתי פה? שתי דקות, אין שתי דקות, אסור זה גם חצי שנייה. לא תראו אותי בחיים, בחיים לא תראו אותי חונה לו באדום לבן, בחיים לא תראו אותי נכנס בין כניסה, בחיים לא תראו אותי עושה עבירה ולא קטן אותה גם בשלוש, ארבע, חמש לפנות בוקר, גם שאין ג'וק ברחוב. כי חוק זה חוק, ולא זזים. אנשים שנוסעים איתי באוטו מתעצמנים. סליאת, תרגע. מה אתה, שיותר תנועה? אין מה לעשות, מי שנוסע איתי שיסבול. אני שונא אנשים שנוסעים כמו מטורפים. אדוני, כביש זה לא מקום במשחק. דווקא אתמול שמעתי את הרב סיני, יעקב סיני, שמשמור אותו, חתן של הרב עובדיה. שמעתי אותו מספר, הוא אומר, מרן הרב עובדיה, הייתי נוסע איתו לעצרות, כל רגע אומר לנהג, תסע בזהירות. תסתכל עם העיניים שלך בכל הכיוונים. אל תסמוך על הנהג שממולך. תמיד תחשוב שמה הוא שותה. מה אתה סומך עליו? הוא רואה, הוא יודע, אולי הוא משוגע. אולי מדרוב, אולי שטוי, אולי חולה נפש. מה אתה יודע? כל הזמן הוא אומר להם שגע את הנהג. אמרתי, השתבח שם עולה, לפחות משהו אחד אני דומה לו. אני לא יכול לסבול לראות שבן אדם נוסע בלי שכן. מה? אין מחר? אין עוד מעט? אין מחשבה? הלו, אין לך אחריות על עצמך, על אנשים שמסביבך? מה זה? מה זה לחיות בלי חשבון? מה זה לנסוע בלי חשבון? מה זה לקנות בלי חשבון? אנשים חיים בלי חשבון, זה הדור הזה. לא דופקים חשבון. גאץ. כמה זה עולה? מה זה משנה? גאץ. בסוף יגאצו אותך. מה גאץ? מה, מה אתה מיליארדר? מה יש לך כסף ממון בלתי נדלה בלי סוף? מה אתה משוגע? רבותיי, שאנחנו היינו ילדים לא קונים. אתם יודעים מה זה אמא אמרה? לא קונים. יש כסף קונים? איך הפרסים אומרים? אין ידיד נאמן כמו כסף מזומן. יודע מה זה? יש לך כסף, אתה קונה, כסף אתה לא קונה. וגם שיש לך כסף, אתה עושה חשבון. איך אני חי? חזל לימדו אותנו. חישוב פרנסה, חישוב הוצאה, חצי פרנסה. שמעתם? אנשים חושבים לחסוך. חושבים להרוויח יותר. אח שלי, לא צריך להשתגע. תחשב את ההוצאות שלך, זה חצי פרנסה. חצי, אם לא יותר. אני פוגש אנשים, מרוויחים 20,000 בחודש. אבל אם אני הייתי מרוויח 20,000 בחודש, הייתי קונה היום חצי יהוד. אני לא צוחק איתכם, חצי יהוד הייתי קונה. מה איתך? וואלה, הרב, לא גומר את החודש. מה? מה בבנק? 50 מינוס. אתה חולה נפש. אתה חולה נפש. רבותיי, בחורים צעירים לא נשואים, לא נשואים, מרוויח 6, 7, 8. גר עם ההורים, מה יש לך? כמה שנים אתה עובד? 7, 8. כמה יש לך בכיס? אין לי כלום. מה יש לך בבנק? 50 מינוס. אתה צריך אשפוז בכפייה. פעם דיברתי עם מישהו, אמרתי לו, בוא תלמד בישיבה. תלמד בישיבה, הרב, אני אלמד בישיבה, מה אני אוכל? אמרתי לו, בוא תראה את המחורים פה, נראים לך מוזנחים, תראה כל אחד כמו איזה... מה תאכל? פה אוכלים יותר טוב מאיפה שאתה תאכל בחיים שלך. ארוחת בוקר, ארוחת צהריים, אני רואה אנשים ברחוב, מסכן, אומר לי, עכשיו אני הולך לאכול פעם ראשונה ביום. צריך אשפוז. בוא תראה את המחורים שלי, כל אחד כמו גורילה. אוכלים, בן פורת יוסף, חסר להם משהו? לא, אני צריך כסף. כמה שנים אתה עובד? ספר לי. כמה? 6-7 שנים הוא עובד. כמה אתה עובד בכל? 6-7,000. חשבון מהיר בשנה אתה מרוויח 72,000 שקל אם אתה מרוויח 6,000 שקל בחודש, כן? 10 שנים זה 720,000 שקל, בטח חסכת את זה 300,000. לא. מה חסכת? כלום. וכמה יש לך בבנק? מינוס 30. בשביל זה אתה עובד? בשביל לך מינוס? אמרתי לו, תראה, הבחור הישיבה הזה יותר עשיר ממך. כמה כסף יש לו בכיס? 50 שקל. כמה יש לו בבנק? מינוס? מי ייתן לו? אין לו 10 שקל לתת להם. מי ייתן לו מינוס? אז מי יותר עשיר? הוא יש לו 50 שקל בכיס ואתה חייב 30,000. מי יותר עשיר? אני עובד. אתה הולך לאיבוד. אתה עובד עצות, אתה מדרוב. אנשים חיים בלי שכל. חיי אישות בלי שכל. זוגות בלי שכל. אני אומר לכם, אני יושב עם זוגות במשרד, לפעמים אני אומר, בנו של עולם, שתי מטומטמים התחתנו. שתי מפגרים. אין פה אחד עם היגיון. שתי מטומטמת ומטומטם. מפגר ומפגרת. צריך לכתוב להם בבית גג לילד המפגר.
אף אחד עם טיפת היגיון אין, משוגעים לגמרי. אם היה להם טיפה תורה, טיפה הכנעה, טיפה של ענבה, הכל היה מסתדר. איזה גאווה. אני, לכי המבולה, לך משוגע. מה אתה? עומד לי על עקרונות ומשתגע. תרגע, תדע להוריד את האף שלך, תפסיק להתגאות. המרגלים, אומר המדרש, שהם נפלו בגלל הגאווה שלהם, אמרו, פה אנחנו במדבר נמצאים, אנחנו נשיאים, שם כבר יהיה הנהגה אחרת, כבר לא נהיה נשיאים. חשבונות כאלה, תראו לאן אדם נופל, תסתכלו מלמעלה ועד למטה. חיים של בני זוג, זה לא זוגיות, זה זוגיות. הוא נותן לה זוגיה, הוא נותן לו זוגיה. כאן חיים כזוג יונים, יום אחד הוא עף מהחלון הזה, יום אחד היא עפה מהחלון השני. איזה זוג יונים, אחלה יונים, עפים. איפה היונים? עפו מערבותיהם. הם לא פה. חינוך ילדים? על הפנים. זווה. רבותיי, זה מטורף. ילדים שולטים על הוריהם. ילד לא מקבל אפילו טיפת חינוך. תשאלו כל אחד מהבוגרים פה. שאבא היה נותן לך, אבא לא היה צועק. אם אבא שלי היה מסתובב אליו, אז תן לי מבט ככה. שתי דקות, שתי שניות הייתי בוכה. מהמבט שלו. היום תסתכל עד שלך ככה, שלך. אם אתה היית עושה כזה דבר לאבא שלי, היו חפשים את החלקים שלך בהמשך. היית מקבל סתירה, הראש שלך היה עף. היה בעולם סדר. אבא זה כבוד של אבא, אמא זה אמא, כל אחד במקומו, ילד זה ילד, אח גדול זה אח גדול. היום אין כלום, אח גדול יש סרט, תוכנית, אח גדול. זה מה שנשאר. אח הגדול, הפח הגדול. זה מה יש. זה לא עולם רבותיי, מה שאני רואה מול העיניים שלי זה חורבן. שתראה היררכיה בתורה איך היא בנויה. על כבוד, על משמעת, על סדר, על אהבה, על הערכים, על נתינה, על ויתור. אני מוכן להוריד את הראש. מה אתה סמרטוט? הלוואי שתזכה להיות סמרטוט. הלוואי. הלוואי, אשרי אותו אדם רבותיי שיודע להתנמך. ותדעו לכם רבותיי, אומר הרמב"ן, אשפל עצמך ויגביאך המקום. מי שרודף אחרי הכבוד, הכבוד בורח ממנו. מי שבורח מהכבוד, הכבוד רודף אחריו. פעם מישהו בא לרב, אומר לו הרב, אני לא יודע, אמרו לי שמי שבורח מהכבוד, הכבוד רודף אחריו, שנים אני בורח והוא לא בא. אמר לו הרב, אני אגיד לך למה. כל רגע אתה מסתובב לראות אם הוא מגיע, הוא שורא אותך, הוא מסתובב חזרה בורח. תפסיק חפש אותו, הוא יבוא אליך. היה פעם מדרום אחד, רצה להתחתן. היה לומד הרבה תורה, אבל היה גאוותן, הוא אני. נתנו לו שידוכים. כל שידוך שהיה הולך, לא, היא לא בשבילי, היא לא ברמה שלי, היא לא בסגנון שלי, אני הרבה יותר חכם ממנה, אני יותר צדיק ממנה, היא לא דתייה בכלל בשבילי. כל הזמן היה לו סיפורים. אבל שהתחנית כבר יצאה לה מוח ממנו. ג'ו אחד אמרה לו, תשמע, אני אביא לך עכשיו, תקחי צדיקה בדור, אם אתה לא רוצה אותה, תעוף לי מהעיניים. יצא איתה, אומר לה, תגיד, תשתגעת? איפה אני ואיפה היא? צדיקה, אבל לא ברמה שלי. בגאוותו שחכים. טוב. אמרה לו, לך, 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 לך! אל תבוא אליו יותר בחיים שלך, לא רוצה להצליח אף אחד. אם אתה רוצה שנצליח לך עוד פעם, לך, אתה, אני אגיד לך מה אתה סובל. אתה סובל מידת הגאווה. תעבוד שנה חזק על הגאווה, תקנה את מידת הענווה, אני אציע לך מישהי. מה, את יודעת מה, אם אמרת? אני מוכן, אני מבין, כי אם אתה בוא שאני גאוותן, יכול להיות. שנה עבדת על הגאווה, עבדת על הגאווה, אני הענב! אבל הענב לא מאושר. ענב. אחרי שנה, הוא בא לרבנית, לשלחנית, רבנית, עבדתי, לא, ענב. ענב, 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 ענב. מה הביאה לו? עוד פעם את אותה בחורה הכי טובה שהביאה לו בפעם האחרונה הקודמת. יצא איתה, הוא חוזר לשטחנית. תגידי, את לא מתביישת? מה? תראי לי, שנה שעברה, שהייתי גאוותן, היא הייתה אפס לידי. עכשיו שאני גם ענב, את מביאה לי עוד אותה? עבדתם את הענב הזה? זה ענב סחוט, זה ענב דפוק, זה ענב, זה גאוותן, זה שוטה וגס רוח. אדם מרגיש את עצמו נעלה, זה האדם הכי הכי נמוך. הגאווה של האדם היא משפילה אותו בסוף, גאוות האדם היא תשפילנו. היה פעם איזה אחד, הגיע לבית הכנסת, כולו אומר כבוד, אתם מכירים את הטווסים האלה שהולכים ככה?
הכל מסודר, יש לו שרשרת, יש לו זה, והחולצה שלו פה, הוא קצרה בדיוק עד פה, שכשהוא מזיז את הידירות, השריר זז ככה, הבלון זז, וכולו הולך ככה, הגיע לבית הכנסת, והם תורם הרבה לבית הכנסת, אז שהוא נכנס, היה איזה רב גדול, הגיע לבקר שמה, אז הוא מסתכל על הגבי כאילו, איפה אני יושב? והגבי יודע שאם הוא לא יושיב אותו במקום טוב ליד הרב, אז שבוע הבא אין הכנסות ממנו. יושיב אותו ליד הרב. שבעו, אתם יודעים, הרב לא מתייחס אליו, רואה, יושיבו לידו אבל כזה, מה יתייחס אליו? הרב מתפלל. שמים את התפילת מנחה של שבת, אומר לו, כבוד הרב, יש לי שאלה, הרב חייב לענות לי. אומר לו, מה? אומר לו, תראה, עכשיו קראנו, הללויה, יודע השם בכל לבב, בסוד השערים ועדה. נכון, קוראים את זה במשרד מנחה של שבת. גדולים מעשי השם, דרושים יכולים לחפשיהם, עוד באדר פעולו. מה כתוב שם? אדם ובהמה תושיע אדוני. כבוד הרב, מי שם את הבהמה ליד האדם? אומר לו, הרב, הגבאי. אבל, מי שם? טיפש, מה אתה בא? חפש לשבת, אתה באמת מגיע לזה? לא האדם, לא המקום מכבד את האדם, אלא האדם מכבד את מקומו. מה זה אומר? אדם שישב במזרח, זה יעשה לו כבוד? איפה שכל האנשים המכובדים? לא. למה אדרבה, אנשים יסתכלו להגיד, בוא'נה, מה לתבן את הבר? מה, אבל זה עושה שם. כולם ישר מזלזלים בו בלב. עכשיו ישאל אתכם שאלה. תראו לעצמכם בבא סאלי עליו השלום, מרן הרב עובדיה היה בא, אתה יושב שם בסוף, בשורה הראשונה מאחורי הדלת. איפה היה המקום הכי מכובד בבית הכנסת? פה שם. כולם רוצים לשבת באזור ההוא. למה? אני יושב במזרח. איזה מזרח? זה בערב זה. הרב שמה. חז"ל אומרים, אין האדם, המקום מכבד את האדם, אלא האדם מכבד את מקומו. מאיפה למדנו את זה, אומרת הגמרא? מהר סיני. שימו לב, הר סיני, הר קדוש או לא קדוש? קדוש או לא קדוש? שום דבר, סתם הר. אין בו שום קדושה, לכם להר סיני חוץ מכבודכם, גם תשתין עליו, הכל בסדר, אין שום אווירה. מתי הר סיני היה קדוש? ששכן עליו כבוד השם. שירד השם עליו והיה מעמד הר סיני, ישמר עלות בהר ונגועה בקצהו, כל הנוגע בהר מות יומד. מה גרם לקדושת הר סיני, למעמד שלו? לא הר. אין האדם מקום מכבד את האדם, האדם מכבד את מקומו, שירד הר סיני, השם על הר סיני, הוא נהיה מכובד. אבל לא באמת שער קדוש. אבל אחרי שכבר נגמר, למשוך היובל, הם היעלו בהר. משוך היובל, תשמע תקיעה ארוכה, יובל זה תקיעת שופר. שמעו משיכה ארוכה, הזעקת הרגעה, טעות, הר הזה נהיה רגיל, אתה יכול לעלות, גם הצון והבקר הרעו, הכל בסדר. מי מכבד את מי? לחפש להתגאות? לחפש להרגיש גדול? לחפש להרגיש אני ואני ואני אפסיות? לא שווה כלום. האדם הזה לא שווה גרוש. רבותיי, אדם צריך לדעת, אני נכנע תחת מרותו של מי שאמר והיה העולם. אני נכנע, אני נכנעת. לב נשבר ונתקה, אלוהים לא תבזה. זבחי אלוהים רוח נשברה, לב נשבר ונתקה, אלוהים לא תבזה. אני כנוע, ריבונו של עולם, אני כנוע אליך. אני עומד לפניך, ריבונו של עולם, כעבד לפני אדונו. אני עומד לפניך כבן לפני אביו, ואני מתחטא ואני מוריד את הראש. ומה שאתה אומר לי אני עושה, הכל. ביזה במחיר חיי, אני מוכן למות בשבילך. זה מה שצריך להיות. אם אדם הולך בצורה כזאת, אשרה ואשרי חלקו, אשרה ואשרי חלקו. ורבותיי, פרשת שלח לך אנשים, אומרים חז"ל, צמודה לאיזה פרשה? פרשה קודמת למרים. מרים הנביאה חטאה בלשון, היא דיברה על משה רבנו. ותדבר אהרון ומרים, ותדבר אהרון מרים במשה על אודות האישה הכושית אשר לקח, אישה כושית לקח. דיברו לשון הרע, נענשו. צורעת קשה לג, ויפן אהרון אל מרים, למד שגם אהרון התפנה מצרעתו. למה נשמחה פרשת מרגלים? לפי שהרשעים האלה, אומר המדרש, ראו מה קרה למרים, שדיברה לשון הרע ולא לקחו מוסר, אז הם נשמחו זה לזה. רבותיי, תשמעו איך המדרש קורא להם, רשעים האלה. על מה הם נקראים רשעים? למה לא למדת מוסר? למה לא לקחת מוסר השכל מהקודמים שהיו לפניך? רבותיי, מי שלא לומד מוסר ולא יודע להתבונן ולהגיד, בוא הנה, אנשים נפלו פה בעולם הזה. אנשים התרסקו אל הגלים.
כל אחד חשב את עצמו גיבור, אמרתי לכם מה קורה. הזוהר הקדוש אומר, הרשעים כים נגרש. מה זה הרשעים כים נגרש? אומר הזוהר, הרגלים, כל אחד אומר, אני הולך לשטוף את העולם. וואלה, נמאס לי, אני אומר לך, אח שלי, באמא שלי, נמאס לי מהעולם הזה, אני הולך לשטוף את כולם. זהו, אני עולה על תל אביב, אומר, מגיע, הוא שוטף, שוטף את הגלובוס. בעגל, לוקח פור, מגיע לחוף, חול שם גבול לים. כשהוא שם את החול שומר. איך שהוא מגיע לחול, הגל מתנפץ ונשבר ונכנע. אתם יודעים מה קורה כשהוא מגיע לחול? ראיתם בלונים על החול? בלונים. אוקיי, אולי זה ילמד כבר את האחרים לקח? בא הגל הבא. אני אשטוף את העולם. אומרים לו, טמבל, אבל זה מומו, היה לפניך, הגל מומו הלך ו... בלונים. רגע, עכשיו אני, זוז, הוא לא ידע לעבוד. מגיע לחוף, עוד בלונים, הגל הבא, עוד בלונים. רבותיי, מבריאת העולם, הגלים, כל אחד מבטיח לעצמו, אני אכבוש את העולם. וכולם, שד השווה שבכולם, בלונים. כולם מבטיחים לעצמם, אני אכבוש את העולם, מגיעים לחול, לקבר, בלונים. מה נשאר בעולם הזה? בלונים. הוא היה כוכב. איפה הכוכב הזה? היה. למה עכשיו? עכשיו זה כוכב שאוכלים אותו תולעים. בואי נה, תולעים אוכלים כוכבים? מאוד מעניין. הוא היה כוכב, הוא היה זה, לא נשאר ממנו כלום. אבל אני רק שואל את עצמי שאלה אחת, הכי פשוטה, ובזה אני מסיים. אילו חלילה הרב אורי זוהר לא היה מצליח להכניע את יצרו, והוא היה נשאר אורי זוהר והיה מת לפני שבוע. איך הוא היה מת? אורי זוהר מת. ארי קיינשטיין מת, אורי זוהר מת. הרב אורי זוהר מת, גדול אחד מגדולי הדור, ענק שבענקים, אדם שהיה, אני קורא לו רבי עקיבא של הדור, בגיל 40 חזר בתשובה, והכניע את כל העולם הזה תחת הרגליים שלו. וכולם יצאו עליו, וכולם צחקו עליו, אבל צוחק מי שצוחק אחרון, היום הוא צוחק על כולם, הוא כך צחק על כולם בחיים שלו, עכשיו קל בחומר. איזה קרבלת פנים עשו לו שם למעלה, אתם חושבים על זה רבותיי? אדם שהיה בתוך תוך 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 הבוהמה, אדם שהיה במאי ברמות שלא נתפסות, אדם שהכסף היה נשפח עליו טונות, הוא לא יודע מאיפה לקחת, מה לעשות איתו, את הבית שהיה לו ביפו ששווה כמו היום 80 מיליון, מכר את הבית, נתן את כל הכסף לישיבות, לא רוצה ליהנות מהעבירה, הלך לשכיר דירה בירושלים, דירה של, זה דיר יותר מדירה, זה... כלום, כמו עניגה. כל הכסף שקיבל דיבידנדים מכל נועה, נתן את הכל ללב לאחים, לא רוצה ליהנות מזה. חי כמו עני, כמו אברך. אדם שיכול לשבת על מנעמי החיים, על זרי דפנה כביכול. והוא אמר, אל תתבלבלו, אני האדם הכי מאושר בעולם. 18 שעות בממה לומד. קם בשלוש בלילה כל יום. ולומד בלי הפסקה. וואלה, היית אורי זוהר. עכשיו אני הרב אורי זוהר. 46 שנה של למה, אני רוצה להבטיח לכם שיש אנשים שגם יחיו 200 שנה לא יעשו מה שהוא עשה ב-40 שנה, לא ב-46. הוא הספיק ב-46 שנה אלה רבותיי לעשות מה שאנשים לא יעשו ב-200 שנה, ואפילו חרדים. הוא הדביק את הקצב ברמות שהם דברים כאלה. הוא לא הסכים לוותר על שנייה, גם בזיכוי הרבים, וגם הוא היה בן אדם מאוד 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 פדנט. הוא היה אחד מאוד מאוד, איך קוראים לזה? קוראים לזה מצליחה, איך אומרים את זה? אחד שהוא אוהב לעשות את הכל הכי טוב שיכול להיות. סיפרו פרפקציוניסט, אומרים שהוא היה עושה עורך סרטים, מערך את הסרט אני מאשים של הרב הרדר בזמנו, אומרים בונה אתה לא מאמין על איזה דברים הוא התעכב, הוא היה, הוא סתם היה במאי, הוא היה מדייק על דברים, הוא היה משתגע, הכל צריך לצאת בול, וכך הוא היה גם בתורה. אין אצלו זליגות, אין אצלו מריחות, אם יש אמת הוא מודה על האמת, לא אכפת לו. אני מדבר, אני אספר לכם משהו שאני סיפרתי להם את זה, אני אספר לכם. אחי הרב דניאל סיפר, הוא סיפר לאחי, הוא התקשר אליי, ספר לי, אני לא הייתי, אז הוא סיפר לבן שלי, הוא אמר, תספר לאבא, אני זוכר את זה. שהוא סיפר, אני זוכר את זה. בזמנו שהרב אורי זוהר חזר בתשובה, אז לפני 46 שנה, אז 5 שנים הוא לא יצא לדבר. הרבנים לא ישאו לו לדבר. רק אחרי 5 שנים ישאו לו לצאת קצת לדבר. 5 שנים קודם תעבוד על עצמך. אחרי 5 שנים אח שלי הרב דניאל הלך אליו הביתה לירושלים, נסע אליו לירושלים אליו הביתה, וניגש אליו ואמר לו, שלום הרב אורי זוהר, הוא הרב דניאל, כן. אמר לו, תשמע, אני באתי מהבחורים, אני רוצה שתבוא לישיבה, יש לי דרשה שם וזה, אני רוצה שתבוא לחזק. אז הוא, אתם יודעים, עם האמת שלו והתנימות שלו, מה צריכים אותי? יש לנו ספרי נביאים, כתובים, שיפתחו, שיעזרו בתשובה, מה צריכים אותי? צריכים אורי זוהר, אני רוצה ללמוד.
וקיצור, הוא לא הסכים. אחי הלך. טוב, הלך, הלך, בסדר, הבין אותו. יש איזה מישהו בישיבה של אחי, שהוא עושה כל מיני דברים בשביל הישיבה, הוא פוגש את אחי בערב, הוא אומר לו, תגיד, הרב, איפה אתה? הוא אומר, איפה אני? אז לא היה טלפונים, פלאפון, אין דברים כאלה. מה לא, איפה אתה? אמר לו, למה? הוא אומר, פגשתי את הרב אורי זוהר בבני ברק, חפש אותך ברחובות. מה מחפש לי ברחובות? אני אצלו בירושלים בבוקר. אמר לו, הוא הביא פתק, אמר, תקשר אליו דחוף. תקשר אליו? הלו, הרב דניאל, מה קרה? אני רציתי לבקש ממך מחילה, אני הרגשתי שפגעתי ממך. אני אחרי זה עשיתי חשבון נפש. אתה באת עד אליי, ואני עניתי לך ככה. אני בטוח שאתה נפגעת. אני רוצה שתמחל לי. הוא בא לבד הבית לבני ברק. תבינו על איזה בן אדם מדובר, רבותיי. הוא בא לבד הבית לבני ברק עם אוטובוסים, לבקש סליחה. הוא אומר לו, בטח שאני אצא לך, לא עשית כלום. הוא אומר, לא, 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 לא. אני בא היום לשיעור שלך, זה יום רביעי, לבקש סליחה ליד כל הציבור. מה? ואני בא לתת גם דרשה, מה שרצית. אני אבקש סליחה ועל הדרך אני אתן. אני לא אשכח את היום הזה שהוא הגיע. הוא ביקש סליחה, והוא עמד ונתן דרשה, הוא סיפר לאנשים מה הוא היה ואיפה הוא היום, ואני אשכח, עד עכשיו אני אשכח את המילים האלה. זה המילים שהוא אמר. תדעו לכם, אני היום צוחק מכל השטויות שהייתי בהם פעם. צוחק. ואני רוצה לומר לכם, אם יבואו היום ויגידו לי, אורי, בוא, קח את כל הכסף שיש בעולם. קח, רק שבת אחת תן לנו. שבת אחת, לא יותר, תחזור להיות חרדי. אמר, זה אפילו לא יהיה ניסיון בשבילי, אני אצחק. ואתם מבינים גם למה? אדם שמסוגל לתת בית ששווה 40 מיליון, אתם יודעים, זה לא 10 שקל. אתה יודע שאין לך כלום, אין לך כסף. אתם מבינים על מה מדובר? מדובר פה בן אדם, אמר, זה אפילו לא יצחיק אותי, זה יהיה אפילו לא ניסיון. אני לא מוכן למכור שבת שלי בעד כל ההון שבעולם. אז אנחנו המסכנים, תגידו לי אתם. מסכן מי שלא שומר שבת, מסכן מי שלא מניח תפילין. לא רק בעולם הבא, פה בעולם הזה הוא מסכן. מסכן מי שלא מברך על מה שהוא אוכל. מסכן מי שלא מתפלל ואין לו קשר עם אבא שלו. שהוא ישמור אותו על צאתו ובואו מעתה ועד עולם. איי, מה אני אגיד לכם, אחים יקרים? כולנו צריכים להתחזק. כל אחד באמת לקחת את ה... לא להיות חס ושלום בגדר שהמדרש אומר רשעים. ראו מה קרה ולא למדו מוסר. אנחנו כן נלמד מוסר. אנחנו נלמד מוסר מכל דבר שראינו בחיים שלנו. מהרב אורי זוהר ומהמרי הגליל וממרים ומאנשים פה ומאנשים שם. כל הזמן לקחת מוסר ולהבין. אני חם שלומד מניסיונם של אחרים. ואני לא כמו הטיפש שאפילו מהניסיון של עצמו לא לומד. אני רוצה להיות חכם ולהצליח. יהי רצון שבורא עולם יהיה איתנו, נזכה להתחזק בתורה, ביראת שמיים, באהבת השם, באהבת התורה, בקיום המצוות, נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.